רפי, אמנם כתבת את זה לפני 10 שנים, יותר? יותר. אבל אני זוכר את השיר, השיר שלך תלוי אצלי בחדר העבודה, כן, ממוסגר. כשאני מאבד דברים. אני רוצה להקדיש לרפי את השיר בחורף הגשר דפק על הגג אמרה כי לבן הוא ציבה האהוב ביד אז הגיש לה בלב היחם צרור נרקיסים לחני ורתו כולם צחקה עוד נשוב נדבר באביב מה היא רוצה לשיר? כולם דבר פרחים אהובים דבר אליי בפרחים אביב בא אביבית להיות הוריקו שדות במרחב הביא לזרים צהובי חרציות אחי ציפתה ליום קריץ בהיר את פרחי הטבל לאסור נתראה את אביב יחלום פרחים אהובים דבר אליי בפרחים כולם בפרחים אהובים דבר אליי בפרחים עוד בית יום קיץ יבש כל שדה פרח בר לא זכו עמדה לקראתו ביקשה פרחים לא רק פרח אחד החיתן והכל מר יבש אבל היא עוד חזרה לבקש ארנון, תעבוד על זה, אתה יכול להצליח עם זה גם כן דבר אליי בפרחים אהובים מחיאות הכפיים לשיר הנהדר, אבל לא פחות גם לדיאנה ואבי גילרט שמצלמים פה את כל האירוע, אבל גם עושים את מה שאני לא מאמין שמישהו יכול לעשות מה שהם עושים. אני עובד על זה כבר שנה וחצי ולא הצלחתי אפילו